רבנו חיים פלאצ'י, זכותו תגן עלינו, כותב בספרו ימצא חיים, כותב תדע שאם אדם פתאום למשל באמצע היום, באמצע הלילה, פתאום בא לך רעיון לאיזה מצווה מיוחדת לעשות, או בא לך רעיון ללמוד איזה מסכת, או בא לך רעיון לעשות איזה צדקה מיוחדת, לקנות לבית הכנסת איזה דבר יפה או מה וכו', מיד תדע השעה הזאת, תבקש את הבקשה שלך, ומה שתבקש בשמיים יענו לך. זה עת רצון, אבל לא מתוכנן, זה בלי תכנון. למה שהיצרה לא נמצא, לא ער, הוא ישן עכשיו.